She's hiccuping. היי גייז, תודה שחזרתם לעוד סרטון, היום אני כאן עם בקשי עידן שוב, תודה שהגעת שוב לערוץ. נהי מאוד להתארח, תודה שאת מזמינה אותי אשלי, תודה. האמת שאחרי שראינו את הטאג הזה רץ ביוטיוב, את הסרטון הזה רץ ביוטיוב, עידן אמר, או הנה סוף סוף סרטון. זה משהו שאני אהיה בו טוב. אז בגלל שלעידן יש הרבה ביטחון במשימה שלו, אני החלטתי כן לאפשר לו לעשות דברים שכנראה אני לא אוהב. אני רק מקווה שלא יצא מזה ריב. אז בגדול אין חוקים, החוק היחיד זה no wet willies. No wet willies. אין חוקים. No wet willies. Wet willies זה שעושים ככה ובאוזן. זה הדבר הכי מעצבן בעולם. So no wet willies. אבל מעבר לזה אין חוקים בכלל, ויש לך שתי דקות. 1, 2, 3, go. אני כל פעם נצחת אותך. זה אומר שאני הולכת ראשונה ואתה שני. כן, אני מעצבן אותך ראשון. לא, אני רציתי שני. נו, אני מעצבן אותך ראשון. נו, זה מה שאני אומר. מה יש להבין? 3, 2, 1, go. אני שונאת הוא וכאבא שלו, הם תמיד עושים... לא, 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 זה המדרש הכי יקרה שיש לי אותו 90 דולר. אני חושב שפה עולה את הבוקר, אני חושב את זה. דווקא את המדרשת הכי יקרה שיש לי של הקוואו, לא, דווקא את זה. לא, את לא נגדת. לא, לא. יש לך עוד דקה פחות. לא, אמרנו את זה, את יריף. לא, לא. נפלט. תזור לי לקום. זה פחד. מאמי, אתה יכול לעשות כלים? מאמי, אתה יכול לקעץ? מאמי, למה לא קייצת? לא, מאמי, אתה יכול להרדים את הילדה? אתה יכול להיות עם הילדה בשביל שאני אלך? מאמי, אתה יכול? מאמי, אתה יכול בבקשה? רגע, מאמי, למה לא עשית את הכלים? איפה המפתחות שלך? זה קרצייה. איפה המפתחות שלך? לא יודע. הם במקום. נו, שמה? אני אוהב לא להיות מסודר, ואם את להיות מסודרת, זה די מעצבן. תפסיקי להכביל את הדברים! אני שונא שעושים את זה. טוב, אבוי. לא. מה? אני יפה ומגועסת? נו. כן, ממש. לא! כן! אוי, איזה כיף זה לשבת על החוצה שלך. לא! היו כל כך הרבה עכשיו על הבית, כל מה רציתי לעשות לך. כי יש לך הפרעות קשב וריכוז. אני הולכת להכניס את כל הזדינים במיטה, לקפל אותם מתחת למזרון, שיהיה לך צפוף צפוף שתיכנס לתוך המיטה. לא! זה לא יוצא! אבל בואי, מה זה? זה היה חבר הכי טוב שלי. אין לי מה להצבן אותך! אי אפשר להצבן אותך! ווינר! I am the winner! Victory is mine! איך נדע מי ניצח? שהם יגידו מה. אבל למרות שזה ברור מי ניצח. תכתבו מי ניצח, נראה לכם שזה ניצח. אבל זה לא פייר, אתה ניסית לעשות משהו נגד לחוקים. נגד לחוקים, אין חוקים. טוב, אז תרשמו למטה בתגובות. מי ניצח, מי ניצח. לוזר. מה עוד אפשר לעשות שמעצבן אותך? לא יודע. קשה לעצבן אותך. קשה, לא משנה מה, כאילו אפילו דברים מעצבנים. כי אני אדיש. לא, הוא גם נהנה מדברים מעצבנים. כאילו דברים שכואבים הוא אוהב. מזרחיסט.
טוב, אז אם אהבתם, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון. אם יש עוד דברים כאלה שהייתם רוצים לראות אותנו עושים, אז תרשמו לנו למטה בתגובות. זהו. טוב. תודה שהייתם איתנו, נתראה בסרטון הבא. ביי. תראו לך כבר החיתר שלי בכיתה ו... ברזי? לא. מי זה? ברזי זה לפני. מי זה? ארז. ברוכים.